רוצים לראות איך אני עושה את זה? תלמדו ממני, למי שיש מניפה בבית שינסה זה לא מסוכן, תראו ככה, 3, 2, 1, ילדים אני מתחיל, תראו איך אני עושה, אבל לא לפספס, ילדים לא לפספס, יאללה. שומעים את המוזיקה? סימן שזה יצליח לי, ככה. אני פורס, מנפנף, אומר את פינת הקסם וזורק, שזה אף לגובה יש כאן יונה אמיתית, תסתכלו. לך תימהור שלא תעוף עליך? תסתכלו ילדים, תחזרו אחרי כולם. פוקוס? פוקוס. חזק, בילי פוקוס. אברה, קדברה. ועכשיו הכי חשוב, ביסלי ב... אני יכול לזרוק את זה? תראו ילדים, זה עונה אמיתית. 3, 4. רגע, לא הצליח. 3, 4. מה זה, למה זה לא עובד? 3, 4. רגע, יש פה תקלה. שנייה. משהו לא עובד פה, למה זה לא הצליח לי? הבנתי למה זה לא הצליח. אתם יודעים למה זה לא הצליח לי? כי לא התלבשתי, ילדים, אני בכלל לא נראה כמו קוסם, איך אני אעשה את זה? אתם נראים כמו קוסמים, אולי תעשו את זה אתם? כן? בואו, תתקרב טיפה. כך, תראה, אתה פורץ, מנפנף, ואז אתה זורק, בסדר? נראה לילדים, אתה עושה, רק תבטיח לי דבר אחד. ילדים, אתם יודעים מה קרה לי אתמול? אתמול הייתי ביום הולדת של ילד אחד, ונתתי לו להחזיק את המניפה, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עשה לי מה זה בלגן הילד הזה, תראו מה הוא עשה, ילדים, תסתכלו. הוא לקח את המניפה הישנה שלי. הוא משך אותה מה זה חזק, ככה בכוח, תראו. הרסתי את המניפה, אז קניתי מניפים ככה, ילדים, תראו. פורסים, מנפנפים, זורקים, והיונה תבוא אליי. תראה לילדים איך עושים, פתח את המניפה, בוא נתחיל. 3, 2. מה עשית? אמרתי לך לא להרוס את זה. תראה לי רגע. אני לא מאמין, תראו מה הוא עשה, ילדים. הבאתי לו מניפה, הוא עושה לי מנפנפה. אתה יודע אם מחברים את זה? בוא אני אגלה לך, תראי. תעשה פו. לא, לא. חזק. בוא נראה איך הוא חיבר את זה, ילדים, תסתכלו, בוא נראה. חיברת? מעולה, אני מחיבר את זה, תעשה את זה התקה. אתה מנפנף, זורק, והיונה תבוא אליי. תראה לילדים איך אתה רוצה, פתח את המניפה, בוא נתחיל. יאה, 3. גם אתה עושה את זה? עוד תבוא אליי, נראה לי שאני אוותר, אולי ניתן להם את השרביט שלי וזהו, מה אתם אומרים? אולי אני אביא אותי לחלק הפתעה למי שמוכר להם את הפעם חזק? אז בואו נעשה ככה, שימו לב. אני לא מחלק הפתעות, רק את זה המולד, אולי גם אני אחלק. תן את זה למי שלא עוזר. אוי, זה עידוד, איזה כיף. הנה עוד ילד שקיבל הפתעה, איזה כיף. איך קוראים לזה? יאללה, תן את זה למי שמעודד אותך ומוכר לקבל חזק. יאללה, זה למי שאתה רוצה. אוי! עכשיו תורי. רגע, אבל איך קוראים לילד שקיבל הפתעה? פיר, אבל בוא תשב, למה זה קצת מסוכן, אנחנו רוצים להתחיל. גם אני רוצה לחלק הפתעות, אבל אני לא מחלק פרס, אני אחלק שניים. מי רוצה דביקי ושיניים? אתם יודעים למי אני נותן את זה? למי שיושב הכי יפה על הישבן. ובגלל שזה ממש מסוכן עכשיו, ילדי המולדת, שבו רגע פה, אני תכף אקרא לכם, שבו רגע פה, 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 פה. מי אמר שהוא רוצה שיניים לדביקי? יאללה, בוא ניתן את זה למי שעושה כמוני. כולם רוצים לעשות? יאללה, כולם עושים, תנסו, בוא נראה מי יצליח. 3, 4, זה מה זה מגניב, בוא ננסה ביחד. 3, 4, ו... ככה. אתם יודעים מה אני עושה עכשיו, ילדים? אני הולך להתלבש, ואני חוזר עם הבגדים של הקוסם שלי. כשאני אבוא עם הבגדים שלי, אני אחלק את ההפתעות למי שמרים ידיים, למי שימחא כפיים, והפעם למי שמעודד את אייל הקוסם. ככה, בוא נשמע. אייל! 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 וואי, זה גול, אני מתוקף. רגע, עצור. רגע, זהו. תעשו כמוני, בוא נראה מי עושה הכי טוב. יאללה, 3, 2, 1, וחמודה, כולם עושים. ככה. ככה. קיימי. אתם רוצים שאני אתלבש ויחזור? אז בואו נחלק את ההפתעות למי שמרים ידיים ומי שמחא כפיים, תעודדו חזק, ובואו נשמע. וואו, זה עידוד, אני אומר, זה עידוד. איזה עידוד, איזה כיף. זהו, ילדים, זהו. כל הילדים יודעים למעלה, כולם עושים כמוני, בוא נראה מי עושה הכי טוב. כולם מוכנים? יאללה, מתחילים, תעשו כמוני, לא לפספס. בוא נראה מי עושה הכי טוב. מי עושה הכי טוב? כולם עושים טוב. תעצרו רגע, ילדים, תעצרו. אתם רוצים לראות את השרביט האמיתית שלי? כן, זה היה פה כל הזמן. לא רציתי להראות לכם קודם, כי ילדי המולדת עבדו לידי וזה נורא מסוכן. הנה שרביט הקסמים שלי. אתם רוצים לראות?
הנה, זה אמיתי ילדים, תראו את שרמית הקסמים שלי. זה, מה זה? זה נר הקסמים. אתם יודעים שאם מדליקים את הנר ככה, וואו, זה ממש מסוכן. ואומרים את מילת הקסם, אז נר הקסמים הופך לשרמית. רוצים לראות? אבל רגע, רק בקוסמים מותר, תראו. הוקוס פוקוס, בילי בוקוס, אמר קדברה, ביסלי ו... שלוש, ארבע, ושרמית הקסמים אצלי ביד, ילדים, זה אמיתי, זה שרמית הקסמים. שרמית הקסמים שלי. אמרתי לכם שזה אמיתי, זה שני. רוצים לראות את שלכם? הנה שלכם, תראו, זה שלכם. זה לא שלכם, שלכם כמו זה, רק יותר צבעוני. ילדים, תראו ותגידו אתם, של מי הצבעוני? שלכם, של מי זה? מי רוצה להחזיק את זה? מי שרוצה להחזיק את זה, שיעשה ככה. קחו אוויר. אני אספור עד שלוש, תעשו על זה פו חזק. שלוש, ארבע ו... לא, חזק, שלוש, ארבע ו... תראו איך אני עושה פו של קוסם, ילדים, תלמדו ממני. למה זה הפך, ילדים? זה לא שלכם, זה קישוט השולחן. אולי אני אתן לכם את האדום. רוצים את האדום? כאן יש הפתעה שכל אחד רוצה הביתה. תסתכלו את ילדי המולדת. תעשו פו חזק. יופי. תראו איך אני עושה, ילדים, תלמדו ממני, ככה עושים פו של קוסם. למה זה הפך, ילדים? באיזה צבע המטפחת? נכון, יש כאן גם הפתעה לילד שמוכה גם הכי חזק, בוא נראה מי. זה אמיתי, ילדים. יש כאן ילד שרוצה לקחת אותה הביתה? מה, אתה רוצה לקחת את היונה שלי? אני לא מחלק אותה. אתם יודעים מי ייתן לכם אותה? בוא נראה, אולי ילדי המולדת ירצו. אתם רוצים לחלק? אתה רוצה ראשון? בוא, תחלק ראשון, בוא. יאללה, בוא, אל תפחד. אני אשים אותה בכלוב, בוא. הנה, אני אשים אותה בכלוב, בוא תעזור לי לחלק ראשון. אתה רוצה לחלק את ההפתעה הראשונה? בוא תעמוד כאן, תבחר צבע. איזה צבע אתה הכי אוהב בעולם? ורוד אין, צבע אחר? צהוב אין, צבע אחר? בוא אני אגיד לך מה יש יותר פשוט. יש מלא צבעים, תבחר. יש אדום, יש אדום, אדום ואדום. מה אתה בוחר? אז מה אתה בוחר? מה שאתה רוצה, יש מלא. יש אדום, אדום ואדום. מה אתה בוחר? מעולה. בוא אני אראה לך איך עושים את הקסם. תחזיק ככה, תעשה לבד, תחזיק, אתה תעשה לבד. בוא תעמוד כאן, תסתובב לילדים שירו אותך, תרים גבוה. עכשיו ילדים, אתם מוכנים? יאללה, בוא נראה מה יש לו, ומי ייקח את זה הביתה. אתם כולם מוכנים ילדים? יאללה, אני מתחיל, יאללה. אני שם לו מוזיקה, ובוא נראה אם הוא יצליח. שלוש, שתיים, אחת, לשמור על שקט, הוא מתחיל. בוא נראה. תנער את המטפחת. תראו ילדים, הוא עושה טוב. עצור. תקפצ'ש אותה בתוך הידיים. תסתכלו ילדים, הוא עושה כמו קוסם אמיתי, תראו. תושיט הידיים קדימה ככה. שאני אספור עד שלוש, תפתח לאן, יצא לך הפתעה. מה שיוצא לו זה לכם, תראו מי ייקח את זה. מי שושב אחרי, רגע, לא ספרתי עד שלוש, רגע. אתה מוכן? אבל לא ככה, תראי, לא ככה, שלא ייפול וישבר. אחד, שתיים, שלוש, תפתח לאט לאט, ילדים, תראו מה יש לו. זה אמיתי, הוא עשה את זה, בוא נקרא מי ייקח את זה הביתה, תראו. מה, אין כלום? תעשה פה רגע. תראה איך אני עושה פה של קוסם, ילדים, תלמדו ממני, ככה עושים פה אמיתי. מה זה? זה נר הקסמי שזה אמיתי? בוא נראה אם זה אמיתי הנר הזה, להדליק אותו? יאללה, ילדים, תראו כמה שזה אמיתי, בוא נראה, כן. רוצה לבקש משאלה? תעשה איפה הוא, קבל את הנר. קבל. חזק, חזק. טוב, אתה יודע מה אני ביקשתי? אתם יודעים מה אני ביקשתי? אני אמרתי שהלוואי במקום הנר הזה, ילדים, הלוואי במקום הנר הזה יהיה לי כאן. איפה זה? טוב, למה שאני, תראו מה יש במקום הנר. יש. עוד יונה אמיתית, ילדים. בוא נמחל הכפיים חזק ליונת הקסמים שלנו. כמה יונים יש לנו? שתיים. בוא נחלק הפתעה למי שמוכל לו כפיים. בוא, כך, תחלק את זה למי שמעודד אותך ומוכל לך כפיים הכי חזק. איזה חמודה, לאן אנחנו? בואי. יאללה, חלק את זה למי שבא לך. יאללה, מהיר, חלק, למי אתה חלק? לי, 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 יאללה, בוא נראה מי ייקח את זה. יש? מי מהילדים לקח? אריאל, איזה כיף. אני הבטחתי גם דמיקי וגם שיניים, ושכחתי לחלק. אז בוא ניתן את זה למי שמצליח את הקסם הבא. מי רוצה לעשות? יאללה, בוא נראה מי עושה הכי טוב. כל הילדים עושים ועושים אחריי. ילד שיצליח ילדים, אני אתן לו את הדביקי והשיניים. כולם מוכנים, נכון? יאללה, תעשו כמוני. מי רוצה לעשות שיצליח? כולם. אז הפעם הילד שיעזור לי יהיה... בואו, מיר, בואו, עכשיו תורך. יאללה, ילדים, תראו. עכשיו תראו, כל ילד שרוצה לעשות את הצבע, שיעשה ככה. בואו תעזור לי, תעמוד יחד איתי. שפו.
תרימו צבע דמיוני גבוה, כולם עושים כמוני, ככה? ככה? כל אחד בוחר צבע? תפסתם? זורקים את הצבע לתוך היד. את הצבע שבתוך היד השמיים, ותופסים ביד השנייה. תפסתם? תרימו גבוה צבע, מי שבחר את הצבע הזה? לא לבחור לבן, לא לבחור לבן. תחזיק רגע פה, אתה עוזר לי אופיר, תחזיק רגע פה. יופי, תרים גבוה, תרים גבוה, ועכשיו שאתה תספור עד שלוש, כולם זורקים את הצבע על המטפחת. אתם יודעים מה יקרה למטפחת? היא תחליף צבע. אם זה הצבע שזרקתם, מגיע לכם את ההפתעות. אתם מוכנים? תרימו גבוה, קדימה. בואו נראה מי זורק הכי טוב, תקלעו פה. אופיר, תספור עד שלוש חזק, כולם זורקים. זרקו. לא, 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 כל אחד חייב לצעוק איזה צבע הוא זורק. אחד, שתיים, שלוש. קצת יותר חזק, אחד, שתיים, שלוש. בוא נראה מה יצא. איזה צבע יצא? תסתכל בצד השני, תסתכל בצד השני. לבן? ובצד השני? לבן! תזרקו יותר חזק. שלוש, ארבע, ביי! איזה צבע יצא? תסתכל, אני חייב להראות לך, גם לכם אני אראה. ילדים, תגידו אתם, מי מהילדים בחר את הצבע הזה? זה צבע שאני מאוד אוהב. אה, מי בחר אדום? מי בחר צהוב? מי בחר את זה? תראו. ורוד? מי בחר ירוק? מי בחר סגול? תראו כמה צבעים יש פה ילדים, תראו. בואו נראה מי בחר את הצבע שלי. רוצים לראות את הצבע שלי? אני בחרתי צבע שאף ילד לא בחר. אני זרוק את זה לשמיים ויצא הצבע שלי. בואו נשאל אותך לאיזה גובה. לאיזה גובה לזרוק את זה? עד התקרה? מה אתה אומר? עד לאן לזרוק את זה? אז יצא הצבע שלי. שזה יפגע בתקרה, ילדים. אף אחד לא יבחר את הצבע הזה. זה... מה זה? זה מטריית הקסמים שלי. אתם יודעים מה קורה שזורקים את זה? זה נעלם, רוצים לראות? לאיזה גובה לזרוק? תגידו אתם באחד מהם. אה, לא תקרא. מה זה, ילדים? כמה מטריות יש לי? אתם יודעים איך מעלימים אותם באמת? אם אתם רוצים שאני אעלים אותם, צריך לאכול אותם. בוא נשאל את ילדי המולדת איזה לאכול. איזה אתה רוצה שאני אוכל? כחול. מה אתה רוצה שאני אוכל? אדום. מה אתה רוצה שאני אוכל? אדום. אתם רוצים שאני אוכל צהוב? צהוב זה הכי טעים, מה אתם אומרים? לאכול את הצהוב? כן! יאללה, אולי אתם רוצים שאני אוכל את כל הצבעים? כן! כל הצבעים זה הכי טעים, קדימה, אני אוכל את זה. אבל בגלל שזה ממש מסוכן, אף ילד לא מנסה בבית. תראו, שלוש, ארבע, יכול לאכול את זה? כן! יאללה, ו... רגע. מה אתם מעדיפים, שאני אוכל את זה או משהו יותר מסוכן? יותר מסוכן מזה? תראו מה אני מבשל לי. אני אכין לי ארוחה, מה זה טעימה, ילדים? בסיר שפעם היונה שלי עשתה... איך, אבל אני אוכל הכל, לא אכפת לי מה יש כאן. תראו מה אני מבשל היום ילדים, זה הולך להיות מה זה טעים. כן, זה, אני מבשל את הארוחה הכי טעימה בעולם, הנה זה מתבשל, או, הנה ילדים, זה רותח, זה רותח. בוא נראה מה בישלתי, רגע, שהתבשל טוב. תראו מה בישלתי לילדים, זה טעים נורא, אני אוכל הכל. לא אכפת לי, אי אפשר לאכול את זה? רוצים לומר מה יצא לי? אי אפשר לאכול את זה ילדים, תראו. מה זה? תראו מה יצא לי, ילדים, מה זה? מה, אתם רוצים שאני אוכל בלונים? מה כן, מה אתם רוצים שאני אוכל בלונים? איזה גודל של בלון, בוא נגיד, בלון כזה, כזה או כזה? בלון ענק? אז ילדי המולדת תגידו לי מתי לעצור, אני מתחיל לנפח, קדימה. שלוש, ארבע, ו... רגע, לא, רק ילדי המולדת אומרים לי, רק ילדי המולדת. אז בואו נראה, אתם מוכנים ילדי המולדת שלנו? אתם תגידו לי מתי לעצור, בואו נתחיל. שלוש, ארבע, שתיים.